בתוך המדפה, לא יצאים לחוץ לפרגות לפתק. לא להראות להם? לא להראות להם. לא. הם יחשבו שהדבקתי לאלי כהן. אוקיי, זה אצלכם. בבקשה, איך לבוקרות שם? מה אתה הולך לשים בבית במעטפה הצהובה? כמתבקש, רוצה להמשיך על 5 שנות כהונה. אם אתה מבין שהפעם זה ייגמר כמו שזה... אנחנו מזמינים בפתק על הברשן, בפתק על הברשן, ובעזרת השם, בלילה, נקבל תוצאות יפות וטובות. 5 שנים יפות למען העיר בית שמש. בית שמש העיקרים, תמשיכו להגיע בהמונכם להצביע, לממש את זכותכם הדמוקרטית, אנחנו גאים בזה. אבל דבר אחד אני מבקש, לא להיכנס חלילה לשום ויכוחים מיותרים, יושבים קטטות, שמרו על שלווה ושלום, ואני מאמין בעזרת השם שמה שהטוב ביותר לעיר בית שמש זה יהיה, ואני גם מאחל שבעזרת השם יהיה לפחות לכל צד לקבל את האתר בצורה פורה ולא להתבכיין שוב. מה אבוטבול?